אפשר לקרוא לזה סגירת מעגל. בנו של הברון אדמונד דה רוטשילד, נייט רוטשילד, עומד להתגורר בסדרות רוטשילד בתל אביב במגדל היוקרתי ביותר בישראל. מי שעומד מאחורי תכנון הפרויקט הוא ריצ'רד מאייר, זוכה פרס פריצקר, האוסקר של האדריכלים. מי שנחשב לאחד משלושת האדריכלים הגדולים בעולם. מגדל המגורים המודרני והחדיש יתנסה לגובה של 37 קומות ויכיל 121 יחידות דיור. כשהקטנה ביותר חולשת על 190 מטרים רבועים והגדולה מגיעה ללא פחות מ-1500 מטרים רבועים. פי שלוש מהדירה הגדולה לכאורה שמחר אהוד ברק לטדי סגי במגדלי הקירוב. המחיר שאנחנו השקענו למטר הוא מחיר פנומנלי. אף פעם, אף פרויקט לא השקיע כל כך הרבה כסף לעלות למטר בנייה. אנחנו מדברים על משהו מעל 4,000 דולר למטר, רק השקעה בבנייה עצמה מעבר להוצאות האחרות. הרעיון של הבניין הזה זה בניין ללא פשרות. זה הקונספט, יש אנשים שזה מתאים להם, יש אנשים שלא. נכון להיום, למרב ידיעתנו, זה כנראה הבניין שהושקע בו אחר בכסף למטר, והוא בסטנדרט הכי גבוה בישראל. מפרט המגדל כולל 6 מעליות מהירות עם זיהוי ביומטרי, חניון תת-קרקעי, מערכת התראה משוכללת מפני רעידות אדמה, קירות מסך להצללה ודקורציה בעלות של 50 מיליון שקלים. במגדל תוכלו לקבל שירותי קונסיליאז' ברמה של מלונות יוקרה, בריכת שחייה חצי אולימפית, ספא, כולל ג'קוזי, סאונה רטובה ויבישה, חדר כושר משוכלל ומרתף יינות ענקי. מה לגבי הדירה של נייט רוטשילד מיודענו, נינו של הברון? אז כאלה, הצולה, הוא בחר באחת מדירות הטריפלקס שנפרסת על 800 מטרים רבועים וכוללת בין היתר מעלית ובריכת אינפיניטי שקופה באורך של 12.5 מטרים. ואם חשבתם שמדובר בטופ, אז לא. כמו תמיד יש איזשהו אוליגרך שעוקף את כולם בסיבוב, וגם כאן את גולת הכותרת, הפלאס אין דה סקאי כפי שמכנים אותה, עומד לרכוש אל אנרגיה ותקשורת יהודים מאוקראינה. דופלקס בגודל של 1,500 מטרים רבועים, עם מעלית פנימית שתנוע בין הקומות, שיש איטלקי וקיר זכוכית בגובה של 7 מטרים, ממנו ניתן לקבל נוף פנורמי לכיוון רצועת החוף של ישראל, מחדרה ועד אשקלון. בתקופת מחאת האוהלים שכזכור התחילה את דרכה ברוטשילד, דובר על 200 מיליון שקלים לדופלקס, מאז כבר ירד ערכו של הדופלקס ל-170 מיליון שקלים בלבד. ממש מחיר מציאה לכל אוליגרך מצוי.